דעת. נאמר דעת ונעשה עוד שיר לפני שנמשיך. פעם אחת ישו ביחד על עבר זו של אח שלי, על עבר מלך, ודנו ביניהם, הרי ידוע שכל הנשמות היו בתוך נשמת אדם הראשון. כלומר שגם אנחנו היינו שם בתוך הנשמה של אדם הראשון. איך זה שאנחנו נתנו לאדם הראשון לאכול מן העץ הזה? הרי אני ואתה, הרב רזושה והרב מלך, היינו שם בתוך הנשמה של אדם הראשון. איך נתנו לו לאכול לקחת מהעץ, לאכול? אמרנו, אמור שכדאי לאכול. עשינו את כל הפעם, לא עשינו את זה בכוונה, שנתנו לו לאכול. לעבור למצוות השם ולהביא מוות לעולם עד תחיית המתים. למה? למה זה היה כדאי? למה אנחנו נתנו לו? נתנו את העצה הזאת, לאכול. תאכל. הבריאות, תאכל. למה אמרנו לו לאכול? אז אמרו הצדיקים שכדאי לאכול ולמות ושכולם ימותו. בעיקר שלא יישאר ספק בראש שאולי הנחש צודק. שאם תאכלו מעץ תהיו כאלוקים. כדאי שלא יתקרסם במוח הספק של דברי הנחש, אולי הוא צודק בסופו של דבר. כדאי וצריך, אם יש לך כזה ספק, אז כדאי שתיקח את הפרי האסור ותאכל נגד רצון השם ותמות בגלל זה, ושכל דורות עולם ימותו בגלל זה, והעיקר שלא יהיה במוח שלך ספק שוויתם כאלוקים. עכשיו זה וורט חזר ביותר. הוורט הזה הוא תיקון הדעת. המלך בימת וספק, יחד בשם תודה. הנחש הקדמוני זה השורש של המלך. הכל כדאי גם למות, כי יפה אתה ורפאת שוב, ושלא יש ספק שזה אבי אבות, זה אבי אבות התומה. שמוות זה אבי אבות התומה, אז עוד יותר אבי אבות התומה זה הספק שאולי הנחש צודק. עכשיו זה כנראה דבר שהוא משקר, אם ככה יש סיפור שככה תהיינו וככה התשובה אתה מביניהם, סימן שזה שייך לעבודה שלהם. זאת אומרת שהעבודה שלהם זה להתנסות גם בסכנה של נפילה, העיקר להבהיר למוח שהשם הוא אחד יחיד ומיוחד ואין עוד מלבדו. אז קודם כל צריך לדעת שהשם אין עוד מלבדו, ואם יש איזה ספק בזה, אז הכל כדאי על מנת למחות, תמחץ אחר המלאק, למחות מהתודעה, מהמודעות, את הספק הזה בימת שמלאק. אז גם כן, מכאן אפשר להבין שהרבה מהדברים שעשו בפועל, שזה דברים שלא צריכים על פי תורה, כמו סיגופים וחייצי בזה, שזה אפילו לא דרך הבא שם טוב. הכל קשור, הקליפה הזאת של הספק, איפה זה אוכל? זה אוכל בגוף. כאן אמרנו שכל העבודה של הרב רזו, שזה זיקוף הגוף. וכאן זה הדעת, שלא יהיה שום צל של ספק ספקה לגבי אחדות השם המוחלטת. אז אם כן, זה העבוד הזה, זה קשור לתיקון הדעת. אז עד כאן אנחנו עשינו כקודם את הקטע וגם את החב"ד,
שוב, זה מה, כל מה שאנחנו עושים הערב זה למשהו חלקי דובה, בגלל שיש עוד המון סיפורים שאפשר לקשר למסבירות האלה, זה מבחר.